בוקר טוב. אני פותח את ישיבת הבוקר 4/12/97, והעדות הראשונה היא בתיק 154/97, עזיז ונעים יחזקאל. מי מעיד? עזיז? עזיזה. זה עזיזה. אז שמך עזיזה יחזקאל? בוקר טוב, כן. בוקר טוב. ואני מזכיר לך שעלייך לומר את האמת, את כל האמת ורק את האמת. ברור, בתור אמא. למרות שברור, אנחנו מזכירים לכל אחד. מה שאני זוכרת, אני מוכרחה להגיד את האמת. רגע אחד. אז את או מי שכתב בשבילך, אומר שעליתם ארצה בשנת 51, מעיר, 51. מעיראק למעברת טבריה. נכון. ובשנת 53, בנובמבר, ב-15 נובמבר, נולד לנו אריה. נכון. ומדובר באריה שהוא נעלם. נכון. כן. עכשיו, בשנת, באפריל 54, הוא חלה. ספרי לנו מההתחלה, איך זה קרה, הוא חלה, קראתם לרופא, או מי שלח אותו? כן. את כל הפרטים מאותו שלב. שאני אז הייתי באמת צעירה, והיה לי בת ובן, עליתי לארץ 51, היה לי בן הראשון, הרעיון שני. אז זה הוא הרעיון שלישי. בדיוק הילד הרגשתי משתעל, אמא שאולי כיפה מים אותו יום, הרגשתי לרופא משפחה. רגע, אתם הייתם במעברת טבריה. במעברת טבריה. והיה לכם רופא משפחה? נכון. מחוץ למעברה או זה רופא של המעברה? בסדר. היה קוראים לו דוקטור הרמן. דוקטור הרמן. זה היה מקובל בטבריה לילדים וגדולים, כאילו, זה היה בשנת 51 בקושי היה תצריף קיים. זה 54, לא 51. לא, שבאנו לארצה, כאילו, שבקושי... הוא היה, מההתחלה הוא היה שם. את אומרת, לאחר ביקור אצל רופא משפחה, דוקטור הרמן, ומדובר על 54, לא? כאשר הילד חלה. כן, כן. אז מה את מדברת על 51? לא, אני מדברת על 51, כאילו, שהתחלת החיים שהסברתי, כאילו. הייתי בגיל צעירה. טוב, אבל עכשיו אנחנו מעוניינים לדעת על אריה. כשאריה חלה ולקחת אותו לדוקטור הרמן. בדיוק. נגשתי, בדק אותו, אמר לי, הייתי מעדיף לקחת אותו לבית חולים. נתן לי איזה פתק, חכיתי לאבא חצי שעה, לאבא שלו, עד שהגיע מהעבודה. לקחנו, אני ואבא הגשנו לבית חולים. ישבתי שם, בדיוק חצי שעה פחות, יצאה אחות, אמרה לי, מה הבעיה? אמרתי לה, יש לי מכתב, הוא... כאילו, תקחי את המכתב, כבר תראי מה מצב, בית כאן, אומרת לי... איזה בית חולים זה היה? שווייצר, כתוב פה. כן, זה היה כמו חדר כזה, שארבע, חמש מיטות של הילדים. הייתי מניקה אותו רגע את הילד בדיוק, נקיתי את הפנים שלו, את הפה, אומרת לי, תני לי את הילד. ולקחה את המכתב, מכנסה לחדר, ואמרה לי, תני את הילד, נתתי. נשקתי את הילד, נשקתי את היד, שפתיים, וילד מסתכל, ועירני, ועיניים פתוחות. אז אני אומרת לה, בבקשה, לקחה את זה, מכנסה לחדר, יצאה אחרי רבע שעה, אמרת לי, את יכולה ללכת הביתה, שיהיה בקור במחרת, תבואי. אז אני אומרת, אני יכולה לשאר אצל הילד, אומרת לי, לא. אז... תלכי הביתה, ובבוקר, בשעה שתיים שיהיה בקור, אז תבוא. אני בבוקר, שכל הלילה ישבתי, בקצור שאתה מצב, ראיתי הילד עירני, ואני מרגישה רק כי פעמיים משתעל קצת, איך זה לקחו לי את הילד? לא, עקלתי בבוקר, בשעה 7:30 כבר הייתי בקופת חלב. רגע, את עוד לא סיפרת שלקחו לך את הילד. את אמרת שאמרו לך לבוא מחר וכשהם... לא, כשהיא לקחה את הילד, בקשתי שאני יכולה לשאר, אז לא אמרה לי לא. את יכולה ללכת הביתה, מחר שיהיה בקור, את יכולה להיות פה. אז לא היה לי סבלנות בבוקר, קמתי, הלכתי לקופת חלב, בקשתי, יש לך טלפון, תוכלי להתקשר לי, לעשות לי תופעה, לראות מה המצב של אריה.
כנראה היא שמעה לפניי את המצב, אמרת לי, תשבי, את יכולה לשבת. בקיצור, משבע וחצי אני ישבתי שם עד 10:30. את ישבת בטיפת חלב? כן, בעשר וחצי. וחיכית לתשובה בטלפון? כן. לא, היא לא התקשרה גם, אמרה לי עוד מעט ועוד מעט, אני פנויה, אני כבר מרים הטלפון. בינתיים אני רואה ששלושה ארבע מדברים, אחד עם השני, אחות, עם השנייה ושלישית, רבעית, אז אני שואלת אותה, למה נתתי לשבת שעתיים פה, יש לי ילדים בבית, בבקשה, אם את יכולה להתקשר או שאני אלך? אמרה לי, את יכולה לשבת, שבי עוד קצת ועוד קצת, בינתיים אומרת לי, מה אני יכולה להגיד לך, הדיעו לי הילד נפטר. הביאו? הילד נפטר. הודיעו לי. זה אמרו לך בטיפת חלב. כן, זה בקופת חלב. שהילד נפטר? כן. את לא צריכה ללכת שם. אני ממש הרגשתי כזה, התחלתי לרעוד, אמרתי, לא יכול להיות. אני לא נתתי ילד חולה, שלא נשאר כמה שבועות או כמה ימים שתגידי לי, הוא נפטר. בסך הכל ילד שאחות לקחה ממני, ממש הייתי מניקה אותו, וילד צוחק, איך יכול להיות? אומרת לי, כן. בואי נלך הביתה. היא כבר, היו שתיים עוד שם, אחיות, היא באה איתי כאילו יוצאת. אני מהצער שלי וצעקות שנתתי שם, הרגשתי בכלל, שחור לי, אני לא רואה כבר. הגעתי לבית כמה מטר, אמרתי לה, אמא, את יודעת שאומרים לי כך. כבר לא ידעתי. ישר ירדתי לבית חולים. אמי ירדה אחריי, אבי זכרון לברכה, ואחים שלי היו קטנים, וכל שכנה שלי שם, אספורי באה. נגשתי לבית חולים, ישר נגשתי, אין אף אחד תשאל בכלל, לא היה. ללכת ישר לחדר ולמיטה ששמה אותו. אני אומרת לה, איפה הבן? אומרת לי, את מי את צריכה? אמרתי לה, יחזקאל אריאני, אתמול מסרתי את הילד, ואני רוצה תראי לי אותו. אומרת לי, רגע, אני אכנס לחדר, מכנסה ולא יצאה. אני אומרת לה, בבקשה, למה את לא עונה לי? הילד איננו במיטה. אז אומרת לי, רגע, אני אדיע לך, עוד מעט אני אדיע לך. בקיצור, היא יצאה, אומרת לי, אומרים, הילד נפטר. מה זה אומרים? את בתור אחות. מה זאת אומרת שהילד נפטר? טוב, נפטר, אז כאילו אני רוצה לראות את זה. אומרת לי, לא, את לא יכולה, זהו, לא ראיתי אף רופא ואף אחות ואף אח. אני התחלתי עם הצעקות שלי, אמא, לא הרגשתי טוב, לא ידעתי מה הולך. ואיך אומרים, שהיה לנו אמונה, והיינו כזה שבאנו באמת מחול, בוא נגיד שאני בתור צעירה, בגלל זה אמרתי שהיה לי שלושה ילדים בתור צעירה. נגשתי לבית, כאילו עם כולם שהיו איתי בבוקר, אבי זכרון לברכה אומר, אני צריך, אומרים, אנחנו צריכים ללכת לראות את הילד, לזהות אותו. הייתה עוד מבוגרת, ואימא שלי, תיעצו, אבא ילך או סבא ילך? אמרו שסבא ילך. סבא זה האבא שלך? אבא שלי. אבא שלי ילך וחזר, לי לא אמר את זה, רק אני בשמיעות שמעתי את שמה? זה. שמה? אמרת לו, אני ראיתי את הילד במיטה, כאילו ראיתי אותו ילד רגיל. איך זה יכול להיות שמה אתמול נפטר? שאמרו לה אתמול בלילה, ואיך יכול להיות שהילד נמצא במיטה? אני ראיתי אותו כמו שמסרנו את הילד, אומר לה אמא שלי. כלומר, ראה אותו חי? לא. ראה אותו מת? ראה אותו בתור לזהות אותו, כאילו אמרו לו. האבא הלך לזהות... אז אבא שלך ראה את אריה. כן, נכון. אבל הוא ידע או שהוא הרגיש שזה ילד מת או שהוא... הוא הלך לזהות אותו מהקבורה. לא. הוא ביקש, אבא שלי ביקש, מה, אנחנו לא צריכים לראות אותו? אמרו לו, אתם תוכלו לבוא לזהות אותו, אם זה שלכם. אז אבי הלך, ראה את זה, אומר, במיטה ראה את זה, כמו ילד רגיל שיושב במיטה. אבל חי או מת? הוא לא ראה, הוא לא נתנו לו להסתכל. מה לא ראה? הוא לא ראה את הפנים שלו? ראה את הפנים. נו. אתה שראה. כן. הוא בא, אמר, ראיתי אותו כמו שיושן. איך זה יכול להיות מה אתמול נפטר? כמו מה? כמו שישן? כמו שבן אדם יושן. איך יכול להיות מה אתמול נפטר ביום? כמו בן ידם שילד שישן. אז לי לא היו מספרים, שאני בתור צעירה קבלתי מאוד קשה. בין המבוגרים היו שואלים אחד לשני. אז מה בעצם את חושבת, אם אמרו שהוא נפטר, ואחר כך אבא שלך הלך וזיהה אותו? כן. אז מה את חושבת? בוא נגיד ככה, זה יעיר לי הרבה דברים, שיש פטירה אין קבורה. ויעיר לי סיפור שהיה לנו אמונה בהם, והרגשתי כאילו לקחו לי אותו,
וזהו, חי, לקחו לי אותו וזהו. מאז אני חייתי כמו על השליות, היה לי הרגשות בכלל, לא מת. והרגשות שניים רציתי לראות את הקבר, כמה שנים אני ביקשתי, לראות שאני יכולה להאמין שהקבר... ממי ביקשת לראות? הלכת לחברה קדישה? כן, לא חברה קדישה, בית העלמין טבריה. הייתי גרה שם. כן, כן. הייתי גרה. ביקשתי, אמרו לי אין צור, לא, סליחה, אני טעיתי עוד משהו. שברגע שרצו כאילו לקבור, ביקשנו להיות בהלוויה. לא, חברת קדישה צריכה לטפל בזה. אבל במכתב אתם כותבים שאבא שלך ביקש מחברה קדישה שתעשה את כל הסידורים. לא. ככה כתוב במכתב. לא, הם ביקשו, ביקשו אבא שלי, מי שיכול מהמשפחה לבוא לזהות הילד, אז אבא הלך, אבא שלי, שחזל לי לא אמר, לא רצה להגיד לי, אמר למבוגרים, אני שמעתי שהילד בתוך המיטה כאילו הוא יושן, זה אחד. והשני זה היה, מה רציתי להגיד? חברת קדישה. חברת קדישה. אבא ביקש. אבא ביקש שאנחנו צריכים לראות בהלוויה, כאילו שירגישו את ההורים. אמרו לו, חברת קדישה מטפלת בזה. טוב, תראו לנו את הקבר, כאילו. תראה, היא צעירה, יכולה להביא עוד ילדים לעולם, ואל תתנו לה יותר מדי, הילדה תהיה בלחץ. בן כמה היה אריה? ארבעה חודשים. כמה? לא, לא, שישה חודשים אני חושבת. שישה חודשים? או שישה או שישה וחצי. ואחרי זה הלכתם למשרד הפנים? לא. כי צירפתם לנו תעודת פטירה. כן, אחר כך. מתי אחר כך? רק עכשיו, לפני חודש, חודשיים. אם תרשה לי לפני את זה, יש לי עוד שאלה. לא, אבל תעני לי קודם על התעודה. סליחה. מתי, לפני חודשיים הלכתם. נכון. ואז נתנו לכם את התעודה עם מספר הזהות שלו. כן. וכתבו שהוא נפטר באפריל 54. כן. נפטר, אבל שם אתה יודע שלא כתוב כאילו שאתה רופא חתום, לא כתוב לא, איזה תאריך. לא, תעודת פטירה אין רופא. לא כתוב קבירה, קבורה, ולא כתוב את הבית חולים בכלל. ואני, באמת שאני התעררתי יותר מה שמעתי בטלוויזיה, כל הסיפור שהיה מישהו הרופא אמר, שאלו אותו, איך זה היה קורה לאמהות כאלה בהורים? היה מקרים שנתנו להם זריקות, וההורים באים רואים כאילו הילד יושן. ירדימו את הילדים. אז את חושבת שכשאבא שלך בא לשם, כן. אז בעצם הילד לא היה מת, הוא היה חי רק עם זריקה. אני מרגישה. ככה את חושבת. אני מרגישה. לפי אבי אמר, זכרונו לברכה, הוא לא חי גם האמא, שאמר, ובדיוק שאמר לאמי וסבתא ועוד דודה של בעלי, אמר, אני הרגשתי את הילד מאתמול נפטר, ועצם נפטרים יום לפני את זה, יש שינוי למד. איך זה? כמו שישן בתוך המיטה, אני ראיתי אותו. אז אמרו, תסגרו את העניין, היא צעירה, מספיק שכבר, זהו. זה סיפור שאני לא הייתי שקיטה, ותמיד הייתי אומרת, אני לא מאמינה. תגידי, אביך כבר לא חי? לא. עכשיו, אביך יכול היה לזהות את הילד, הוא... כן. הוא ראה אותו. הוא היה צעיר, אני גדולה שלו. זאת אומרת, אם הוא סיפר לכם שהוא ראה אותו שוכב כאילו שהוא... נכון. ישן, אז אפשר לסמוך על זה, שזה הילד, כן? שזה לא ילד אחר. שזה אביך הכיר אותו. הכיר אותו באמת, שאמר, אני ראיתי את אריה כאילו היה יושן. איך יכול להיות מיום לפני זה נפטר וילד אין לו שינוי. אז לפי הדברים האלה, מתקבל כך אדם מהצד כמונו יכול להבין שאביך חשב שהוא לא מת. כי הוא ראה אותו כמו ישן, חשב שהוא לא... זה לא שמעתי. זה לא שמעתי ממנו שיגיד הוא, לא היה לנו, היה לנו אמונה, כאילו אמרנו שאמרו מת וזה נגמר. יכולים להיות שני דברים, אחד שאביך ראה אותו על המיטה הישן והוא התפלא איך הילד נראה בדיוק כמו שהיה חי. נכון. ויכול להיות שהוא ראה אותו כפי שתיארתי והוא באמת חשב שהוא חי ולא מת. את לא יודעת. אינני יכולה לדעת שהוא אינני יכולה. אבל ממה שכתוב פה יוצא שאם קושרים את זה, שתכף אחרי זה כתוב שאבי ביקש מחברה קדישה שיטפלו בכל הסידורים.
כתוב פה, תראי, לא, שחברת קדישה בקשה, חברת קדישה, אני לא זוכרת, זה היה רק שהוא אמר לי, אבא, אמר לה, אמי, צריכים לבוא ללכת, תזהות אותו. אז אני יכול, אני במקרה, כן, בבקשה. אני רוצה עוד משהו שאני לא אשכח, זה מציג לי. אחרי חודש באה קופת חלב אליי הביתה, בקשה ממני, מה שלומך, מה שלום הילדים? בואו נגיד, אני הייתי רוצה את התעודת זהות של הילד, הפנקס חבר, פנקס קופת חלב, חיסונים, ותעודת ילידה. אני לא רוצה תשאר לך בבית ותתחילי לבכות כל הזמן. זה יעיר לי הרבה זמן, שכבר חצי שנה, אני אומרת, למה אמרה לי כך, למה לקחה לי? יש לי שלושה, שתי ילדים, ואת ובן, והוא שלישי. היא שמה את השתיים בצד, לקחה את זה. למה? לא יודעת. אז מי... הייתי צעירה. מי את אומרת, אמרה לך את זה? קופת חלב, נקשה הביתה אצלי. האחות של... קופת חלב. שלושה שבועות אחרי שהודיעו לך שהוא נפטר. כן, בדיוק. אבא שלך הלך ללוויה? היה לא, בזמן הקבורה? לא, לא. אף אחד סופו שלא היה. אפילו בקשתי, ואני הייתי יותר מדי, השתללתי, קיבלתי קשה מאוד, רק בקשתי, תראו לי את הקבר שאני אאמין. אין צורך, זה ילד קטן. וזהו, תוכלי להביא עוד שנה, תביא עוד ילד. מי אמר לך את זה? המשפחה? המבוגרים? מבוגרים, והמבוגרים שאלו אם ההורים יכולים לבוא. אמרו להם, אין צורך. כן, בבקשה. אתה קודם כל, מה שמך? תודה לכם. אני קארו יהושע, אחיה של עזיז. קארו יהושע. אחיה של עזיז יחזקאל. אתה כתבת את המכתב? אני במקרה כתבתי את המכתב לגבי... אז משלים את העדות, קארו יהושע, אחיה של גברת אביבה יחזקאל. עזיז יחזקאל. סליחה. לשאלתך בקשר לאבא, זה אבא שלי אביה, אז זה שהוא לא ביקש מחברת קדישה שהם יקברו, אלא אנחנו, אבי ביקש מה עם הקבורה, לפי אנחנו שמבינים שלפי ההלכה ישראל היהודית, לבקש שאנחנו ייתנו לנו אותו ונקבור אותו. אז אמרו לו, לך הביתה, אנחנו נטפל בכל הסידורים האלה. אז מה שכתבת זה לא מדויק? זה מדויק לפי מה שאני ביקש, אומר. כתבת אבי ביקש מחברה קדישה שיטפלו בכל הסידורים. אז זה לא נכון. לא. לא, לא. אומרת, אני מתקן, אם כתוב שם... מה אם כתוב? זה הנה המכתב. אז יכול להיות ש... שיטפלו בכל הסידורים. הם אמרו לנו שהם יטפלו. לא, לא. אני אומר מה שאתה כתבת. אז זה לא נכון. אני רוצה לבדוק את זה, אם אולי טעיתי בזה. אני מציע אפשרות ש... אמרו לכם, כן. אנחנו כבר נטפל נכון, בלוויה. נכון. אז הוא אמר, אם אתם תטפלו, אז תטפלו בכל הסידורים. אם הוא אמר בדיוק כך, אני לא יודע, אבל אני... אני לא הייתי שם, אבל נכון. גם אתה לא היית. גם אני לא הייתי, אתה צודק. הבנתי שאבי הלך לשם לבקש את הגבייה של ללכת לקבור אותה, עם כל המשפחה, אז אמרו לו שאנחנו נטפל בכל העניין הזה, אין צורך שאתם תתערבו בזה. בסדר. זה מה שהתכוונת. כן. זה מה שהייתה כוונה גם לגבי המכתב. עכשיו, אתם קיבלתם איזה צו גיוס או איזה תעודות אחרות מהממשלה? לא קיבלתם. לא, שני המסמכים שישנם במכתבים שנשלחו. כן, ראינו. אלה המסמכים. אנחנו גם חושדים וחושבים שמה שקרה, שאין לנו תאריך מדויק של הקבורה, ושל גם בית חולים, רופא לא חתום, וכל הדברים האלה מסביב. עכשיו בטח תשאלו למה התעוררנו בזמן כזה, כל כך מאוחר. האמנו כמו כל עם ישראל. בזמנו באנו אנשים שעולים חדשים, לפי כל המצוקה שהייתה, לא חשבו על זה. האמנו כל מה שאומרים לנו. כמובן שאני הייתי אז צעיר מאוד, אז אני חקרתי במשפחה. ונאמר לי, וישבתי עם האמא הרבה זמן וחקרתי אותה, תזכרי מפעם לפעם, לפי זה הגעתי למסקנה. האמא זה עם אחותך? היא מתכן? אחותי, כן, כן, האמא של אריה. וגם הגענו למסקנה שלאחר שלוש שבועות באו אליה ו... ביקשו את פנקס החיסונים. פנקס החיסונים ותעודת פטירה. לפי מה שאנחנו מבינים, הם לא היו צריכים את זה אם לא
לא ביקשו תעודת פטירה, אחותך מה שקשו... סליחה, תעודת לידה. סליחה, אני מצטער. תעודת לידה ו... ותעודת חיסונים. תעודת חיסונים, אחרת למה צריכים את זה? בן אדם נפטר. כן. זהו, אין מה להוסיף. עוד משהו, ואמרו לה הרבה פעמים, בטיפת חלב ובבית חולים, שאת עדיין צעירה, את יכולה עוד להביא ילדים. כל הסיפור הזה מסביב שמתבטא בדברים האלה. זאת אומרת, בטיפת חלב אחרי שכבר ידעו שהילד מת. כן. וניסו להשקיט אותה. בדיוק, בדיוק. היא התפרצה בבכי, וראו שהיא לא יכול משתלט עליה בשביל להרגיע אותה, אז אמרו לה עדיין, את צעירה, זוג צעיר, שאתם עוד יכולים להוליד ילדים, אז אין לך מה לדאוג. ופשוט מאוד תשתשו, היום בדיעבד אנחנו מתחילים להיזכר שמכל מיני אנשים, אם זה בית חולים, שלאחר שנפטר הילד ואף אחד לא בא וענה לה, בואי תראי, נרגיעו אותה, כולם התחבאו, לא רצו לראות לה את הילד. וגם בטיפת חלב, לאחר שעתיים, שלוש, נצלצל, נברר, נבדוק וכך הלאה. טוב. תודה רבה לך. גם לך. הגיע מישהו? 56. העדה הבאה היא הגברת גילה ארמי. ארמי או סליחה, ארמי גילה. ארמי. ארמי. כן, נרגיש. בתיק 156 על 97. ואני מזכיר לך שעלייך לומר את האמת, את כל האמת ורק את האמת. את כל מה שידוע לי, כי אני אז באותה תקופה לא נולדתי. כל מה שידוע לי... את האחות של ברוריה ודניאל? כן. אני לא ראיתי אותם ולא הכרתי אותם מלהדגיש שוב. אני כתבתי לכם את זה בעקבות הסיפורים של אבי ואמי. אמי היום זכרונה לברכה, היא נפטרה לפני 4 שנים, אבל לפי הסיפורים שהיא סיפרה. כי אני יודעת היום שתינוק נולד בארץ, צריך להיות תעודת לידה לפחות. האם אני צודקת או לא? טוב, בואי נתחיל את מההתחלה, לא... מההתחלה, לפי הסיפור. מה שהם ההורים שלה? יוסף וברכה, זכרונה לברכה, ארמי. יוסף? וברכה ז"ל. וברכה ז"ל. וברכה ארמי, כן? כן. עכשיו, מתי עלו מתימן? מתי עלו בכלל? מאין הם עלו? שנת 49, אני חושבת. מתימן? כן, מתימן. ואיפה השתכנו? איפה השתכנו? בדגון, יותר אני לא יודעת את כל הסיפור, קורות חיים. לא יודעת לאן העבירו אותם, משדה התעופה כשהם הגיעו? לא, הם גרו נדמה לי בית שמש, ואחר כך בראש העין, ואחר כך בדגון. כשהיה המקרה, איפה הם גרו? הם בבדגון. או, זה מה שקשור. זה בסדר, אני יודעת כל הפרטי פרטים. שני האחים שלך נולדו בארץ, בדגן. בעצם נולדו לנו 13 אחים במשפחה. מתוכם אנחנו היום 6 חיים, 7 אחים כביכול מתו, אחד מהם אנחנו יודעים שבוודאות הוא מת. טוב, אנחנו מתעניינים בברורה ודניאל. כן, אני... איפה הם נולדו, בארץ? בוודאי, בארץ, באסף הרופא. בוודאי, אנחנו לא יודעים. זאת אומרת, באסף הרופא נולדו, אבל אין תעודות לידה ואין תעודות פטירה. מי הגדול מבין השניים? יש ברוריה ויש דניאל. נדמה לי דניאל א', מה שאני, עד כמה שהבנתי מהסיפורים של המשפחה. יש את אחי הגדול אלי, שהוא היום חי בחיים, הוא נולד בשנות ה-50 לחייו. והוא זוכר גם, את ברוריה הוא זוכר, כאילו, הוא אמר שהוא זוכר את אחותו, כאילו שהיא חיה חודשיים. אבל אחרי כן הוא לא יודע מה קרה איתה. זה בעצם מה שמוזר מאוד בסיפור הזה. תראי, אמורים להיות לעוד 6 אחים. 7 היו אמורים להיות נוספים. אחד מהם מת בוודאות. 6 אחים, אנחנו לא יודעים איפה הם. אם הם מתו, צריך שיהיה תעודת פטירה בארץ הזו, עד כמה שאני יודעת. גם אם חיו חודש או שבוע או שבועיים. אבל מתוך 6 האלה, את הגשת את המכתב רק על 2. כן, זה מה שאני יודעת, כי הם, היה להם שמות. לכן אני גם הדגשתי את זה, לכן זה מה שאני יודעת, ברוריה ודניאל. טוב, מה קרה עם דניאל? מה קרה עם דניאל? אני יודעת, כשהייתי, מה שאני יודעת, אני אספר לך מה שאני יודעת דברים. רק מה שאת יודעת, כן. אני, כשאני הייתי בתיכון, באה אחת מישהי, קצינה כנראה, קצינה בצה"ל, מדי חקי, אני עוד זוכרת את התיאור שלה, היא באה וחיפשה את דניאל ארמי, היא שאלה אם משפחת ארמי גרים פה בבדגון, אם זה הכתובת של דניאל, אמרת לה, תשמעי, יש לי אח כזה, אבל אני יודעת מה עלה בגורל, כי לפי מה שסיפרו לי, אני יודעת שאותו אח מת, אלא אם כן יש לך משהו חדש להודיע לנו.
ואז בדיוק אבא שלי ואם שזכון הברכה שהייתה אז בחיים, היא דיברה וסיפרה כאילו שהיא יודעת שהוא מת, כאילו לא ייתכן שהוא חי, אתה מבין? זה מה שאני יודעת. את קצת מבלבלת אותי לפחות. ומה אני מבלבלת אותך? את נשאלת על דניאל, לא? כן. כן, ואת התחלת לספר על ברוריה, ועכשיו אנחנו לא יודעים על מי... רגע, אנחנו מדברים כרגע על דניאל. על דניאל עכשיו, כי הוא היה גדול מבין השניים. עד כמה ש... אם אני לא טועה, כן? אם אני לא טועה, כן. כל מה שאת יודעת להגיד בקשר לדניאל... זה מה שאני יודעת... זה כשהיית את תלמידה בתיכון, הופיעה יום אחד בבית קצינה מצהל, ושאלה איפה דניאל. בדיוק. זהו. זהו, בדיוק. זה א', כן, זה לזה. זה הדבר היחידי שאת יודעת בקשר לדניאל? כן, זה מה שאני יודעת. ההורים לא סיפרו לך באיזה מקום הוא נעלם להם או עבד להם? אז אני אומרת לך, זה מה שאני אספר לך, שהם נולדו באסף הרופא. בסדר, והיא לא הוציאה אותו מבית חולים? זהו, לא הוציאה, היא הייתה חוזרת בכל לידה, כל שנה היא הייתה מביאה ילד, והייתה חוזרת הביתה בידיים רכות. איך זה יתכן במדינה הזו דבר כזה? אני עוד לא מילה, אני אמא לילדים, אני יודעת כשאישה יולדת יש תעודת לידה ורושמים תשעת לידה ואת כל מה שצריך. יש ילד, לא תעודת לידה. גם ילד, ברוך השם. היא חוזרת הביתה. עם ילד, אבל לא שהיא תחזור עם שישה לידות בלי ילדים שיגידו לה. אבל עם ברוריה היא חזרה. עם ברוריה ועם דניאל גם חזרה, ועם שלומית הייתה גם עוד אחת. אז תחליטי. אני מדברת כרגע. הרגע אמרת שהיא לא חזרה מבית החולים עם דניאל. אני, תקשיבי, בוא נ... לא, אנחנו מקשיבים, אבל את אולי תקשיבי למה שאת אומרת. כי אני... היא חזרה עם דניאל הביתה או לא? לא חזרה עם הילדים האלה הביתה. עם אף אחד מהם לא חזרה. כי לפני רגע אמרת שהיא חזרה. היא חזרה הביתה בלי ילד, כאילו. אבל עם ברוריה היא חזרה הביתה? היא חיה, ילדה זו חודשם, אינני יודעת, זהו, זה מה שאני אומר. האבא עוד חי אגב. האבי כן חי. אז את לא יכולת לקבל פרטים מאבא? לפני שאת באה אלינו? אז הייתי אתמול בדגון, ומה שהוא אמר, לפי מה שהוא מספר, הוא אומר שהילדים נולדו קטנים מדי, הם היו מוחזקים באינקובטור, ואחר כן היו אומרים שהם מתים, אבל בעצם לפי מה שהוא חושב, שהם העבירו אותם כנראה לבית חולים הקריה בתל אביב. טוב, עכשיו התמונה יותר ברורה, שילדים נולדו קטנים. נולדו קטנים, ככה בסדר, אז יש לי גם אכפת. נכניסו אותם באינקובטור, ולא הגיעו הביתה. לא הגיעו, כן, לא הגיעו הביתה, הילדים האלה. בטענה שהם קטנים מדי, אני לא יודעת אם... טוב, עכשיו גמרנו עם העובדות, ותספרי לנו ביחס למסמכים. אין שום מסמך, הפכתי את כל המאה. שום דבר. הפכתי את הארון של אבא שלי. לא תעודות לידה. כלום, הפכתי את הארון, אני אומרת. ולא תעודות פטירה. כלום. שום דבר. שום דבר. האם לפי ידיעתך ההורים, אחרי המקרים האלה, הלכו לברר? הם היו תמימים, הם כאן... את לא צריכה להצדיק או... הלכו או לא הלכו? אין לי מושג. תראה, אמא שלי הייתה שמורה וכובת לב. אתה מבין, אבל לא ייתכן ש... למה אני גם עכשיו בעצם פתחתי את הפרשה? כי הרי לפני שהיא נפטרה, היא נכנסה למצב של הזיות, שבאותו רגע היא פשוט חזרה כמה שנים אחורה, והיא הייתה אומרת כאילו, עכשיו אין אף אחד בחדר, רק אני והיינו. היא אומרת כביכול לאחות, אל תגיד לי בילדים, אל תחטיפי לי את הילדים. זה שלי, אל תגיד בהם בכלל. טוב, זה לא לעניין. זה מה שבעצם הדליק אותי, שהדליק אותי נורא אדומה. האם מישהו הלך לברר אם יש מקום קבורה? אין, לא, אף אחד לא הלך לברר. בסדר. תגידי, גילה, כל השישה שאת מתארת, נפטרו בארץ? רק בארץ, כן, כי היא קיבלה מחזור פה בארץ. כן, היא נכנסה לרון, היא התחתנה בתימן. היא התחתנה בתימן? והיא הביאה ילדים רק כל בארץ. כל הילדים בארץ. כל הילדים בארץ, עכשיו, כן. מה קרה עם ברוריה? היא לקחה אותה חזרה הביתה? ומה קרה? אין לי מושג, לא יודעת. זה לפי הסיפור שהכי הגדול סיפר לי. כי קודם היא אמרה שברוריה, היא יצאה עם ברוריה הביתה. אל תבלבל אותי, אני גם עצמי מבולבלת. אני רוצה להבין. אני לא הייתי אז באותה תקופה, אני עוד לא נולדתי אפילו. אני יודע, אבל יש לך אבא, יכולת לשאול אותו. אחי, עכשיו לפי, זהו, הוא גם לא כל כך זוכר פרטים, הוא נעשה בזמן האחרון סנילי מדי. לצערי, בגלל שהוא עבר משבר, שהיא נפטרה, אבל זה לא קשור, זה לא קשור לעניין. אבל מה שכן, לגבי הסיפור של ברוריה, זה הכי הגדול סיפר לי עליה, שהוא זוכר אותה שהיא חיה התקופה. איננו יודעת בדיוק כמה, אבל הוא זוכר אותה בתור ילד, שהיא חיה לפחות... שהיא הייתה בבית. כנראה, כן, אם אנחנו נסתמך על הדברים האלה, כנראה שהיא חיה כן בבית. עכשיו, מקודם הזכרת שהם נולדו קטנים, היו באינקובטור, וכנראה עוברו לקריה. אמרת משהו כזה. כן, אבל בטענה שהם סיפרו להורים שלי שהם מתו. תביני, זה אני רוצה להגיד לך, שהם מתו. פשוט הילדים האלה מתו. ככה אמרו להורים שלי. אז מה העניין הזה של הקריה שהזכרת אותו? ככה אבא שלי, כנראה תוך כדי שיחות עם הרופא, לא יודעת מה, כנראה הוא אמר שהעביר אותם לקריה. אני הבנתי ממך שהם היו פגים,
ושבאופן כללי העבירו פגים לקריה. אין קובה, תראה, אבל ההורים שלי אמרו שהם מתו, זה מה שאני מסייס בך את הנקודה הזו, להבדיל, זה שני דברים שונים. יכול להיות שלקחו, נכון, לקחו אותם מאחר והיו קטנים, אוקיי, נגיד והעבירו אותם לקריה בתל אביב. אבל איפה הם אחר כך? אוקיי, מה, מחזירו אותם מהחזרה לאימא, לא? או שלוקחים אותם ומוכרים אותם ולא יודעת מה מה שנעשה אז בזמנו. האם ההורים שלך המשיכו לגור באותו מקום? כן, באותו מקום, כן. זאת אומרת שאם הם היו חיים ואם מבית החולים רצו להחזיר אותם, היו יודעים לאן להחזיר. איפה? בוודאי, בוודאי. מבית דגון לצרפים, זה בדיוק 5-10 דקות נסיעה. טוב, תודה רבה. זה מה שאני יודעת, אני מקווה שאני נמצא משהו, אני אלחם, אני אומרת לך. להשקיט את הנשמה של אמא שלי, שהם קבורה היום. תודה רבה. בוקר טוב. אני ביתה של מלגוזטה. מלגוזטה? מלגוזטה ברגרבאום. מה היא? הבת. הבת שלה? זה היה שם נפוץ מאוד במקום שהיא נולדה? כנראה. ומה שמך? לי קוראים בראלי ברוני. ברוני? בתעודה ברוני סלאבה. עוד פעם? בראלי באלף או בעין? בית ריש אלף למד יוד, במילה אחת, ברוני סלאבה. כן. פה כתוב. וזה בתיק 48/97. כן. פה כתוב רוני, זה קיצור. ברוני. או שם שכחו חיבה. את הבית, תמיד שוכחים את הבית. ברוני זה הקיצור. כן. עכשיו, הם ה... אמך עלתה עם משפחה מחוץ לארץ? שתי בנות, אני הייתי בת שנה. באיזה שנה היא? 51. מאיפה? מפולין. מפולין. ואת היית אחת משתי הבנות שהגיעו יחד איתה? כן, הצעירה. ולאן הם עברו לגור? העבירו אותם למחנה דוד, למחנה עולים, אוהלים בהתחלה, ומדובר היה על כמה חודשים כנראה, ואחר כך הם עברו למעברה בקריית אליעזר. והמקרה קרה כשהם היו בקריית אליעזר? והמעברה בקריית אליעזר, כן. קריית אליעזר זה גם כן בחיפה. חיפה. מה שם האחות היה? שושנה? זה בן. זה היה ילד של... ילד. ילד שאין לו שם עדיין, שלא היה לו שם. עכשיו, אם היא ילדה, את הצירים היא קיבלה בבית, הייתה מיילדת במקום, צירי ילידה היא קיבלה בבית, הייתה מיילדת במקום, בצריפים, בשכונה, קראו לה, היא עזרה לאמא ללדת, נולד ילד בריא, יפה, גדול, מאחר ולאמי היה כבר ניסיון פעמיים לפני כן איתנו, אז היא ידעה. הוא היה נפלא, הוא בכה ונהדר, ואז עטפו אותו ולקחו אותו לבית החולים. רגע. מיד אחרי הלידה. רגע אחד. אז קודם כל, הילד נולד בשנת 52. עכשיו... רגע. כן, כנראה זה 52. כן. עכשיו, אמך ילדה בצריף בבת גלים. כן. על יד. איך זה... איך זה מתקשר למעברה בקריית אליעזר? זה המעברה, הצריף הוא במעברה. הצריף הוא במעברה. זאת המעברה, הצריף. הצריף הוא במעברה. מעברה היא בדרך כלל מצריפים. והמעברה היא בבת גלים. כן, בחיפה. טוב, אז הוא נולד ונלקח וטופל מיד על ידי האחות המקומית שושנה. כן, מיילדת. היא הייתה מיילדת. ככה לפי דברי אמי, כן? ואחרי הלידה עטפו אותו ולקחו אותו לבית חולים רמב״ם וגם את האימא? אימא מיילדת והאימא ביחד. ואבי נשאר איתנו. כן. לבית חולים רמב״ם. כן. כן. ושם? לקחו את הילד לטיפול כרגיל ואימא שלי למיטה, גם בה טיפלו. ועוברות כמה שעות ואימא שלי רוצה להניק, החלב קורה. זה כבר בבית חולים. בבית החולים.
עוד מעט אחר כך, כמה ילדים יש לך, מה בעלך עושה, מתי עליתם, כמה אתה, פאפה, מיליון שאלות. אני גדלתי דרך אגב עם הסיפור הזה מגיל אפס, אני יודעת שיש לי אח אבוד. וכל הזמן אני מגיל קטן כבר שאלתי את אמי, איך ייתכן שאת לא, אם את זה אבוד, זה אבוד, הם לקחו אותו וזה אבוד. כלומר, אני נולדתי, אחותי ואני גדלנו עם הידיעה שיש לנו אח שנלקח, בשום אופן לא מת. וכל השאלות למיניהן, זה כמובן במשך השנים כל הזמן תחקרתי אותה שוב ושוב, כי זה נורא מעניין ואני נורא רוצה לדעת באמת אם יש לי הודעה. אבל... בקיצור, עברו שלושה ימים, ואימא שלי כבר בהיסטריה, ובלילה היא מנסה להתגנב לבית התינוקות. לא ראתה אותו שלושה ימים? לא נתנו לה בשום אופן, והחלב מתפרץ ושואבים לה. ויתנו לך לראות, והיא שואלת, אבל למה? מה קרה? למה אתם לא נותנים לי את הילד לראות אפילו? שלא נדבר כבר על החלב, ושאבו לה את החלב עם השאבה. אז אחרי שלושה ימים. אתה יודע, כמו איזה פושע, היא אומרת שהם התנפלו עליה בלילה כשהיא הלכה בסתר לבית התינוקות. בבת אחת היו כל כך הרבה אנשים, לחדר הנקות, וכל כך הרבה אנשים התנפלו עליה, בבת אחת שאפילו לא ידע מי זה ואיך ולמה, היא הייתה פשוט המומה. ואז ביום הרביעי נאמר לה שהוא פשוט מת, והיא אומרת, אז תנו לי לראות, מה זאת אומרת מת? ובכי כמובן היסטריה, ואנחנו מאוד קשורים, כלומר, אמא שלי ממש אמא, בשום אופן לא עזר שום דבר, לא לראות, ולא, אז תתנו, מה זאת אומרת מת? ממה הוא מת? לא היה עם מי לדבר. הלכה בברכי הביתה, לא לקחה לא תעודת פריטירה, לא שום דבר, לקחה את הדברים שהיו איתה, יש לה עוד שתי בנות קטנות בבית, הלכה ברגל הביתה, כל הדרך מררה בבכי, וכשהגיעה הביתה, זה הסיפור המדהים, הייתה התקהלות מול הצריף, התקהלות גדולה, והיא מנסה להגיע, מה קרה? אבל הבנות שלי, היא חשבה שקרה לנו משהו. אבא שלי עומד בפתח הדלת ככה, לפי הסיפורים שלה, עם אלה ביד, אלת עץ ביד, איזשהו מקל גדול, ועומדים אנשים ומנסים לשכנע אותו לתת לו את הבנות, לתת להם את הבנות, אותנו, להביא אותם לבית ילדים. ואבא שלי בשום אופן, אשתי לא פה, ומה פתאום אני אתן לכם את הילדים, וריב שלם. בסוף אחד, והם כולם חברים, הם גרים ביחד, את יודעת, השנות ה-50 האלה, אני לא יודעת אם את יודעת בעצם. הייתה משפחתולוגיה, היו חברים כולם. בסוף אחד מהם שכנע לעזוב, כי אבא שלי היה נכה, זיכרונו לברכה. ללא רגל בזמנו, והם אחרי שעות רבות של שכנועים, ואימא שלי הגיעה עם כל ההיסטריה של הילד שכביכול מת, והכל נתנו לנו מנוחה והלכו. והם אמרו שהם מהסוכנות. כלומר, אימא שלי אומרת שהם אמרו שהם מהסוכנות. ובסוף נשארתם בצריף? בסוף נשארנו בצריף כולנו, תודה לאל. ובת כמה הייתה אחותך? אחותי שנה יותר גדולה ממני. היא הייתה בת שנתיים, אני בת שנה, שנתיים ומשהו ואני שנה ומשהו. ואגב, במעברה הזאת, בקריית אליעזר, בבת גלים, היה בית ילדים, בית תינוקות. מה פתאום? אז לאן רצו לקחת? אנחנו לא יודעים, בגלל זה לא נתנו לקחת. לא נתנו לה, אמא שלי לא נתנה לקחת. אבי לא נתן. איך קראו לאבא? שמעון. והאמא חיה, כן? כן. למה היא לא באה? היא נורא קשה לה. מה? היא לא יכולה, נורא קשה לה, היא כבדה ומאוד קשה. יש לכם איזה תעודה, איזה נייר, משהו נשאר? אפילו לא פסיק של נייר. מאחר ואני כבר מגיל קטן מנסה איכשהו לדלות איזשהו מידע ממשי, זה מה יש, רק בסיפורים. והם חוזרים על עצמם, כלומר זה לא משתנה וזה כל הזמן אותו דבר. מרוב שאני כבר גדלתי עם זה, אני כבר ממש רואה את זה לפניי. היו עוד מקרים שאם את זוכרת... סיפורים בגלים? לא. או זה היה מקרה יוצא דופן? היו סיפורים אחרים, אבל זה לא קשור. לא קשור. לא, בהחלט לא. שם הייתה רק עלייה בבת גלים, הייתה עלייה ממזרח אירופה או גם מארצות אחרות? לא, אני חושבת שלא, כי כמה שאני זוכרת, אנחנו היינו תמיד בערבוב עם אוכלוסיות שונות. וגם אחר כך, כשעברנו למעברה במעון דוב בחיפה, על הכרמל, אז גם כן, היו לנו שכנים אפילו ערבים לידינו, מכל העדות, כל העדות. אני גדלתי עם... זה גם העברה קטנה, אני זוכר אותה. כן, ובמעון דוב גם, כל העדות היו. אני זוכרת שהיו בבת גלים, הייתי אמנם נורא קטנה, ואמא שלי אומרת שאני לא יכולה לזכור, אבל עובדה שאני זוכרת איזה ריב אפילו, שמשכתי בחצאית של אמא שלי, וזה גם היה באיזו שפה ערבית או משהו דומה, ומקלחות משותפות. תעלות, מים זורמים, ו... כלומר, אני זוכרת את הילדים בצבעים שונים, תמיד. אני מודע לעובדה שאת לא היית שם, אבל בכל זאת, מהווי במשפחה וכו', האם
אמך אין לה עוד איזה פרטים להסביר מה האנשים האלה, איזה הצדקה הייתה להם, מה הם אמרו שהם באו לקחת את הבנות שהיו בבית. על זה עד היום היא רותחת, איזה זכות. הם לא אמרו שום דבר. לא, אנחנו רק באים לדאוג לילדים, מכיוון שהיו המון ילדים, והיו ילדים עם כל מיני, עם קרחות, עם מחלות אור למיניהם. והיא שמרה אותנו מכל פגע, וגם אני חליתי באיזשהו שלב לפני כן. עם דיזנטריה, דיפטריה, אני יודעת כל מיני כאלה מחלות שהיו אז נפוצות. והיא נורא פחדה, והם אמרו שזה כמו גן, שילדים הולכים ומטופלים ויש להם אוכל. אבל יש להם גם אוכל פה. ואבי כמובן עוד לא עבד בזמנו, ובכל זאת נכה. זה נראה לא טוב, אתה מבין? היינו כמו כולם, במצב לא... האם את יודעת אם המחנה היה תחת ניהול הסוכנות? איזה, אין לי מושג. לא יודעת. בשביל ההורים שלי הכל היה סוכנות, אתה מבין, לא משנה אם זה סוכנות או לא. אז בזמנו לא דיברו עברית. אז טוב, טוב שאת אומרת, כי... זה יכול היה להיות מישהו אחר. לא, כי את אמרת, הם אמרו שהם מהסוכנות. וגם האמא שלי כל הזמן חוזרת על הסיפורים, איך בבית החולים, כל הזמן באו אנשים, כל מיני אנשים זרים, בכלל שלא שייכים לבית החולים, והיו שואלים אותה כל כך הרבה שאלות לגבי מה אבא עושה, ויש לו עבודה כבר, וכמה ילדים יש לך, ואיך את נכנסת להיריון, וכל מיני כאלה דברים מאוד והיא תמיד הייתה, היא מספרת שהיא הייתה מאוד מתנגדת לשאלות האלה, היא מיד התמרמרה, מה זה השאלות האישיות האלה, ומה פתאום, ו... טוב, תודה רבה לך. יש לי עוד משהו שאני, לא אגיד את שמו, אני מכירה, אני גרתי ברעננה לפני כמה שנים, ומכיוון שגדלתי עם הדבר הזה, אז הכרתי, יש לנו חברים טובים ברעננה, שהוא תימני, גם היא תימניה, והוא חי אצל הורים אשכנזים. ובזמנו אמרתי לו, לא הייתה פרשת ילדי תימן, אמרתי לו, תגיד, אתה לא חושב שאתה תימני וזה? אז הוא אומר, אני יודע שאני תימני, אני מאומץ וזה. אז אני אומרת לו, אתה לא חושב שאתה מהילדים שגנבו מתימנים? אומר, גם אם כן, אני לא מעניין אותי. כלומר, זה, הוא לא רוצה לדעת, יש לו ילדים משלו, והוא נשוי עם תימניה דרך אגב גם. וחבל, כי הוא בטח שייך למישהו. הוא אומר, אני מאומץ, הוא אומר לי, אני מאומץ כחוק. כשהוא אמר לי את זה, בסביבות ה-40. עכשיו, כשהוא אמר לי את זה, שהוא מאומץ כחוק, אז לא הייתי מודעת לבעייתיות של העניין הזה. ואז קיבלתי את זה כזה, טוב, מאומץ כחוק, מאומץ כחוק. האם את... אבל היום אני יודעת שיש לזה משמעות. האם יש לך קשר עם אותו? אני יודעת איפה הוא גר, אני יודעת את שמו, הכל. אבל אני לא כל כך יודעת אם אני... איך עושים את זה שאני לא אהיה מלשיננית ואולי אני אדבר לא איתו לפני כן? לא מלשיננית, פשוט תגידי... אני רוצה לעזור, אבל אני גם לא רוצה מצד שני להיות... לא, רגע אחד, אל... קשה לי עם זה. בלי... אנחנו... בכל זאת חברים. אם אנחנו פונים, אז... כלומר, איך עושים את זה שיהיה טוב מכל הצדדים? לא, מה שאנחנו מעוניינים זה... לדעת אם מתוך, הוא בטח בדק את תיק האימוץ שלו. אני לא יודעת אם הוא מעוניין לבדוק. לא, אבל אני אומר לך, אני נותן לך רקע. ובתיק האימוץ בוודאי כתוב מניין הוא בא. ייתכן מאוד. ייתכן. זה מה שמעניין אותנו. מניין הוא בא. אז אולי אני אשאל אותו. אם הוא בדק, ואז אני אכתוב לכם אם הוא ירצה. תראי את מספר התיק שלך. שלי, כן. יש לך בהזמנה, כדי שנדע לאן נשייך את זה, טוב? בסדר גמור, אוקיי. תודה רבה לכם.